שלום לאייל סגל, הבעלים של מכבי נתניה. מה שלומך? יצא מכאן זאב גרינברג, אחד הבעלים של הפועל תל אביב. יצא לך לראות אותו? לא. יכולת לתת לו כמה טיפים על איך בורחים מהליגה הזאת מהר. על עוד כמה דברים יכלתי לתת לו כמה טיפים, אבל הם רק צריכים לבקש. הם רק צריכים לבקש. מה מתכננים במכבי נתניה בעונה בליגת העל? להתייצב בליגת העל, לבנות קבוצה שתמשיך להיות מחוברת לקהל המדהים הזה שאנחנו רואים ברקע. קבוצה מרגשת, כדי שנוכל לרקוד ולחגוג עוד הרבה פעמים. מה הציפיות, נגיד, מבחינת מחירת מנויים, שהחלה? לא, אנחנו חייבים, אני חייב לומר לכם שזו הפתעה מדהימה. ניצלנו חלון של שבוע, ומכרנו 1,907 מנויים בשבוע. כמעט 2,000 מנויים בשבוע. זה הרבה יותר ממה שמכבי נתניה מכרה אי פעם בכסף מלא. אני מעריך שבחודש הקרוב זה יירגע, כי קודם כל חזרנו למחירים המקוריים, ולקראת אימון הפתיחה ב-25 לשישי תהיה עלייה נוספת. זה אומר שיש התלהבות וגם יש ציפיות. הציפיות, וזה מעניין, הציפיות מתחלקות לרוב, לפעמים גם הרוב הדומם, אבל לא רק הדומם, להמשיך להיות מחוברים כמו שאנחנו מחוברים היום, וכמובן שיש האוהדים הרגילים שמכוונים לכל מקום אפשרי. לכל מקום אפשרי. יש שיר כזה, מי כמוך יודע, אבל אנחנו נמתין בסבלנות עד שנממש את מילותיו. בוא נדבר קונקרטית. לגמרי. סלובו, שי ברדה, הסיפור הזה ממשיך. לגמרי. דיברנו פה פעם קודמת שהיית, אמרת לנו שאתה לא ככה משתגע על הסידור הזה, שמחצית אחד מהם עומד על הקווים והשני עומד... לא, בוא נחים דייק, היה פה... רזי אבי. הוא לא משתגע על זה, אני אמרתי שמה שמתאים להם... לא, אבל אמרת גם שאתה לא אוהב את זה כל כך, שזה לא נראה. אמרתי שזה לא משהו שאני כל כך מבין אותו, אבל אם הם מבינים, אז נפלא, אין לי עם זה... כל עוד זה עובד, אתה אומר. וזה עובד. זה ימשיך גם בליגת העל? שאל אותם. גם כן פרטנרים. לא דיברתם על זה? זה לא נושא בכלל... לא מעניין אותך? לגמרי. זה לא הדבר היחידי שלא מעניין אותי. מה עוד לא מעניין אותך? לא מעניין אותי בכלל כל מה שקשור לדינמיקה שיש בינה ובין השחקנים. אני לא מתעסק עם זה בכלל. אתם תתפלאו, בניגוד אגב לנציג שהיה כאן לפניי, מעולם לא כף רגלי לא דרכה בחדר הלבשה. מעולם. ברמה כזו שאפילו כשהדליקו נרות לחנוכה או שחילקו שם מוזם, אני עמדתי בצד, קיבלתי את השאריות, אני לא מתקרב לחדר הלבשה. מה, אבל... למה? כי אני חושב שצריכה להיות הפרדה מוחלטת בין הצד המקצועי לצד האדמיניסטרטיבי. ובשביל זה שמתי בעיקר כאוהד באפר ביני ובינם, שזה המנכ"ל. הוא עושה עבודה בלתי רגילה, והוא למעשה שחקן הרכש הראשון שהחתמנו השנה. זה את המנכ"ל, מקווה שכל עוד אני מכבי נתניה הוא הייתי שם יחד. זאת הפרדה שאף בעלים אחרים בכדורגל לא עושה. זאת אומרת... ושטרם עמדה במבחן ליגת העל. כן. בוא נגדיר את זה, אני חושב שאני הבעלים היחיד, למרות שגם הבעלים של הפועל תל אביב הם מועדים, אבל אני אחד שצמח באמת, באמת, באמת מהארדקור של הקהל. ושל נתניה ולא של קבוצה אחרת. מדויק, ולא קנה את זה כדי לעשות איזה אקזיט, אלא קנה את זה כדי לעשות משהו חדש יחד עם האוהדים. לא מתכוון להחזיק בזה בקרנות המזבח, אם אני לא יתאים או יהיו מתאימים ממני, אמרתי, אבל כרגע אנחנו... תמשיך לשבת ביציע האוהדים? אני מה שנקרא בצפוני העליון, יש לי כיסא קבוע, השנה... לפחות את זה הרווחת ביושר, כיסא הקבוע שאף אחד לא יושב בו. לא מדויק, זה לא מדויק, כי זה יציע בלי הושבה, יש לנו היום יציע עם הושבה, זה יציע ללא הושבה. ליציע הזה רכשנו, אני ובני משפחתי הקרובים, 6 מנויים, ונהיה שם... כסף מלא, שמתם? באמת? אם אני... ברור. כן. תשמעו, ברגע שאני רוכש, ברור לכולם שאין הזמנות, וזה הסיבה ש-1,907 מנויים נרכשו בכסף מלא, אגב, בסכומים יפים מאוד. מה המחיר של... זה היה חלון מוזל של מחיר. זה היה חלון מוזל. כמה עולה מנוי? אבל בחלון המוזל זה היה בין 650 הזול ביותר ל-1,500 היקר ביותר, וקנו מכל הסוגים. מה עם שחקנים לעונה הבאה? אנחנו עובדים באיזשהו סדר מסוים. שמעתם על 2 החתמות ראשונות, אבל זה לא חוכמה, כי זה החתמות שהחתמנו למעשה במהלך החודשים האחרונים. גם את גיא גרוס כבלם, וגם את עדן שרם כחלוץ.
אנחנו כרגע עובדים על נושא השוער, שלדעתי זה... מה עם דני עמוס? דני עמוס. איפה זה עומד? אנחנו עובדים על זה. אני מקווה מאוד שבמהלך השבוע אנחנו נסגור את הנושא. אז הוא השוער שאתם רוצים. מהרגע שנודע לי שהוא שוער חופשי לצורך העניין, הוא הפך אצלי לעדיפות הראשונה, אבל צריך שניים לטנגו. הוא לא רוצה? לא אמרתי שלא. היינו צריכים לבדוק שהוא באמת רוצה. ברגע ששני הצדדים רוצים, אז אני מעריך שבמוקדם או במאוחר... זאת אומרת, זה על כסף עכשיו. תראו, יש לנו כמה דברים שהם מאוד מאוד מהותיים, לא רק שקשורים לכסף. חשוב לנו כשאנחנו מחתימים שחקן, שוער, הוא יבוא איתנו לתקופה, ולא רק לתקופה קצרה, כי חדר הלבשה זה א' ב', ולא כל שנה אנחנו נבנה חדר הלבשה חדש. כמה זמן אתם רוצים להחתים אותו? זה כבר עניין של משא ומתן, בשביל זה יש מנכ"ל, הוא מתעסק בזה, מקסימום אני מקבל בסוף הודעת וואטסאפ, בוא לחתום. לא, אבל אתה צריך לחתום על זה ולאשר את זה, לממן את זה. הוא כבר יודע בדיוק מה הגבולות גזרה שלו, ובתוך הגבולות גזרה האלה הוא עובד מצוין. אבל כשאתה מדבר על, אז בוא נדבר בכלליות, כשאתה מדבר על לבנות הקבוצה באמת לטווח ארוך, על איזה חוזים מדובר, של 3, 4 שנים? תראו, אנחנו משתדלים, שחקנים שלא שיחקו אצלנו, להחתים אותם לשנה עם אופציה לעוד 2 או 3. זאת אומרת שהחלון שלנו יהיה רק שלנו, זה הכוונה הכללית, וככה אנחנו עובדים. ראו את אלה שלמעשה מימשנו, יש לא מעט אופציות מימשנו השנה, וככה גם נעשה בהמשך. ערן לוי יוחתם. ערן לוי יוחתם, וערן לוי, כל עוד הצוות המקצועי יוצא בו, יהיה במכבי נתניה. מה הוא בעצם יודע על מעמדו המקצועי בקבוצה בעונה הבאה? זה צריך לשאול את אנשי המקצוע. לא. אמיתי לגמרי. לא, אבל אתה בטח יודע מה מתכננים בשבילו. זה ערן לוי, בכל אופן, זה לא... אני מאמין שערן לוי ימשיך להיות דמות מפתח במכבי נתניה, כי הוא דמות מפתח. ערן לוי זה ערן לוי, זאת אומרת, זה לא מצב שניקח את ערן לוי ונהפוך אותו לשלום תקווה, והוא יעלה ל-20 דקות בכל משחק. זה לא יעבוד עם ערן לוי. או שרוצים לנצל את מלוא כישוריו, כמובן שיש גם דברים פחות טובים, או שלא. אני חושב שערן לוקח את זה ברצינות רבה. אני אכנס טיפה לצנעת הפרט. בחודש האחרון, ערן עבד קשה מאוד והשיל 3.5 קילוגרם ממשקלות. תשמעו, זה לא פשוט. והוא מבין שהוא צריך להכין את עצמו, והוא יכין את עצמו בצורה הטובה ביותר לעונה. אתם לחצתם עליו לעשות את זה? לא. אנשים לא מכירים את האיש. מדובר באישיות מאוד מאוד מיוחדת, אינטליגנציה רגשית ברמות מטורפות, אינטליגנציה על המגרש שלא רואים, והסך הכל שאנחנו מקבלים ממנו הרבה יותר... זאת אומרת, הוא לבד מבין, לא צריך להיות באמת גאון גדול, כדי להבין שאם הוא רוצה להיות משמעותי והרבה דקות, ולעמוד בקצב שמשחקים בו בליגת העל, הוא צריך... אכן רכבך לחורף. כן. אכן? תגיד, מדבקה בסוף? אמרת שערן יהיה בקבוצה כל עוד צוות המקצועי רוצה בכך, אבל נראה שאתה רוצה. תראו, אני הודעתי להם בפגישה הראשונה בינינו ב-28 לשישי, לפני שנה, לפני פחות מ-11 חודשים, שהם יקבעו מי כן, ואני אומר מי לא. ערן לוי זה לא מהאנשים שאני אגיד לא. למי אמרת לא? אמרתי. מה עם דקל קינן? דקל קינן הוא שחקן שמכבי חיפה חפצה בעיקרו, ולהערכתי הוא יפרוש כשחקן מכבי חיפה. זאת אומרת, לא יגיע לנתניה. לא יגיע. האמת היא שהוא גם לא היה אמור להגיע. זה מסוג הכותרות שהן כותרות בלבד? שעמיתכם לפעמים מקדימים את עונת המלפפונים בעונות... מה, לא הייתה פנייה? לא. מכבי נתניה מעולם לא פנתה את דקל קינן? לא. לא ישירות אולי, דרך מקורב של מקורב ככה? שליח, עקיף, לא מכיר, אני מכיר סוכן ומכיר שחקן. לא, אתה כבר עוד מעט שנה בכדורגל באמת, אתה יודע איך הדברים מתנהלים. אין צורך. הסוכן של דקל קינן הוא סוכן שאנחנו עובדים איתו לא מעט. זה אחים קצב. אם אנחנו היינו רוצים, היינו פונים לאחים קצב. זה נכון שהשם שלו עלה בדרך כזאת או אחרת, אבל אני אומר את זה כי אם אני צריך לעמוד בפוליגרף אז ישאלו אותי, אבל זה לא עלה ברמה של הצעות. לא היה צעד אקטיבי. לא, גם זה משהו פנימי שבחנו בתוך המועדון. אז יש מדליף מתוך המועדון? קשה לי להאמין. אז איך זה יצא? זה פלוס מינוס אני וני, ולדעתי אחד משנינו היה מוציא להורג את השני. אז איך זה יצא? זה לא יצא. אבל היה פרסום. היו פרסומים, אתה יודע כמה פרסומים היו? לא, אבל דקל קינן זה היה משהו... צווים. ממש לא.
אני יכול להגיד לכם שיש פרסומים לדוגמה על קובי מויאל. כן. אתמול אפילו מישהו הכין הודעה שהוא חתם במועדון. זה לא מסוג הדברים זאת אומרת, סוכנים משתמשים, נגיד, בכם כדי להעלות אולי הצעות שיש להם מקבוצות אחרות? א', יכול להיות, אבל בוודאות מכבי נתניה עובדת יחד עם הסוכנים שהיא עובדת בצורה הכי דיסקרטית בעולם. יש, לדוגמה, אתמול יצאה הודעה על ידי המתחם שמכבי נתניה נתנה אולטימטום של שבוע לדני עמוס. לא היו דברים מעולם, גרמו נזק לבחור, קיבוצניק מקסים, לא נתנו לו שום אולטימטום, לא דנו איתו אתמול כי המנכ"ל לא היה בארץ, חזר היום לארץ, יחזור לשולחן הדיונים. זאת אומרת, אתה קצת גם ברמה האישית עכשיו, ודאי הניהולית, מתחיל לחוות את הווליום הגבוה יותר של ליגת העל. את הווליום שאתרי האינטרנט יוצרים, כי הם חייבים ליצור משהו. וזה לא רק אתרי האינטרנט, זה הסוכנים, זה הקבוצות עצמם. תשמעו, אני לא מכיר את הדינמיקה האמיתית. אני יודע איך אנחנו עובדים, אנחנו משתדלים שבאמת ההודעות האמיתיות אנחנו נוציא בצורה מסודרת על ידי המועדון, ואז אנחנו שולחים את זה לכולם. אין לנו שום אינטרס לנהל משאים ומתנים דרך האתרים השונים. אתה יודע, העונה הייתה מטורפת מבחינת חילופי מאמנים. בליגת העל עבדו 33 מאמנים שונים. הרבה יותר, אפילו יותר מפי 2 ממספר הקבוצות. כמעט כמו במכבי תל אביב כדורסל. בדיוק. מה המדיניות שלך, כפי שאתה תראה אותה מבחינת... קודם כל, לא עמדתי במבחן הזה, אבל אני יכול לספר לכם סיפור שבאמת לא... מילא בבוגרים, אבל במחלקות הילדים והנוער זה דבר מטורף מה שקורה. במכבי נתניה השנה לא הוחלף שום מאמן במחלקת הנוער, וגם מאמן שיחסית לא הצליח והגיש את פיטוריו חודשיים לפני סוף העונה, קיבל ממני אולטימטום להמשיך בקבוצה עד סוף העונה, כי אני לא מאמין, בטח לא במחלקות הצעירות, אבל אני לא מאמין בזה. עכשיו, אתה יודע שיש המציאות גדולה מכל דמיון, ותמיד יכולים לקרות דברים. לתחושתי, גם סלובו וגם שי שערו במכבי נתניה לאורך תקופה ארוכה. פתאום הסיקור יהיה הרבה יותר גדול, ואתה תשב בבית ואתה תראה, ויגידו חייבים זעזוע וחייבים זה, ולא עומד בלחץ. יהיו בלגנים. בואו נקווה שלא נגיע לסיטואציות כאלה, וגם אם נגיע לסיטואציות כאלה, השיטה העסקית שלי מעט שונה, אני מאמין באנשים, מאמין בדרך. מקווה שגם אתה אומר שאתה לא תחפש מאמן בפייסבוק. אני לא אחפש מאמן בשום דרך, כי אני חושב שסלובו ושי, אנשים צריכים להכיר אותם. מדובר פה על אינטליגנציה ברמות הגבוהות ביותר, כשזה משתלב גם בצמיחה של סלובו ברחוב הנתנייתי, שהוא רחוב לא פשוט, אני חושב שזה מתכון להצלחה, ואנחנו הולכים איתם. מה עם דיה סבא? שאלתם אותי גם בפעם הקודמת. מה אמור לקרות איתו? לא, יש בוררות, יש... תראו, אריק איזיקוביץ', לשיטתיו וזה בסדר גמור, נלחם כרגע את מלחמת המאסף שלו. הרכוש האחרון שנשאר לו בטובוק הגדולה זה דיה סבא. מונה בורר, הפגישה הראשונה אצל הבורר תהיה ב-12/6. מה שהבורר יפסוק, זה מה שיקרה בסופו של תהליך. אבל דיה יש כזה... מה סיכה רעה מבחינת מכבי נתניה יכולה להיות? זה רק על כסף, או שיכול להיות שדיה לא יהיה במועדון? לא. דיה לא יכול להיות בטובוק. דיה מעל גיל 24. כן, אי אפשר. ברגע שאתה מעל גיל 24, ואין לך חוזה בקבוצת אם שלך, אתה למעשה חופשי. כל הסיפור של הבוררות הזו זה צעד שהלכתי לקראתו של אריק, הוא לקח את זה למקומות הלא הגונים, ועשיתי את זה איתו בדיעבד, לא בחוכמה רבה מצידי, זו הייתה טעות. מה הכוונה? אם הייתי מחכה עוד כלום זמן, דיה היה חופשי. ואני בהגינותי עזרתי לאריק לעזור לעצמו, הוא לוקח את זה היום למקומות אחרים, בשביל זה יש בורר, אני מקווה שהוא יפסוק בצורה הגונה. זאת הייתה באמת המתחרה הגדולה שלכם על שחקני הנוער ומחלקות הנוער, והנה השבוע היא ירדה לליגה השנייה. אתה רואה סיכוי שטוברוק תצליח להתאושש ולחזור לימים שהיא באמת יצרה שחקנים? מי שקורא את מה שאני כותב, ואני כותב על זה כבר יותר משנה, טוברוק זה המלחמה הקודמת. זה כבר לא רלוונטי, כי העולם היום עובד בדרך אחרת. אין מקום למועדונים כמו גדנה וטוברוק, מועדונים שאין להם קבוצה בוגרת. כי היום
כל המועדונים מגדלים את הילדים שלהם. אין להם שום עניין שיהיה להם איזה בית שמגדל את הילדים, ולכן הסיכוי של מועדון כמו טוברוק לשרוד לאורך זמן לא גבוה. נכון להיום הם מנהלים את מלחמת המאסף שלהם. אני מעריך שתוך תקופה לא ארוכה זה יהיה מאחורינו. אז במספר, על איזה מקום אתה חותם? אני חותם על, אני אומר את זה במפורש, על עונה שתגרום לי בשנה הבאה להגדיל את כמות המנויים, ושלא נצטרך עד הדקה ה-90 להילחם על חיינו בליגת העל. כל מקום בין המקום הראשון, בין המקום הראשון למקום העשירי 11 יהיו מקומות. אבל אני מעריך שמכבי נתניה תתייצב איפשהו במקומות הנכונים בעונה הראשונה, ובשנה הבאה כשנשב פה יחד נתחיל לדבר אחרת. שיהיה המון בהצלחה. אני הפעם גם מתכוון לזה, בניגוד לכל האורחים האחרים שאני מאחל להם בהצלחה. אני מאמין, ובפעם הבאה שנזמין אותך, אז אנחנו מקווים שגם אתה תענה כמו שאנחנו נהנינו להצעת חוק. אתה מתכוון לא, היה איזשהו אירוע שאני הסברתי לאנשים שם, שבעבודתי כאן, אני מבחינה אתית לא יכול להיות מעורב באירועים של קבוצה מסוכרת, עם כמה שאני אוהב אותה מגיל 6, כן? עדיין כל אחד מאיתנו יש לו את ה... אפילו לנשיא המדינה יש את הקבוצה שלו. אבל אני מבטיח לך שמנוי בכסף מלא אני ארכוש. אני מקווה שבמקומות הטובים. עובדים על זה. על הכיפאק. אייל סגל, תודה רבה. תודה גם לכם.